טוב, שלום חברים, אוהל של קלטי, אוהל שנקרא Outback 6, אוהל לשישה אנשים, שלוש עונות. קלטי זה חברה שאני מאוד אוהב, יש לי גם אוהל נוסף שלה שעשיתי לו פעם ביקורת כאן בערוץ. הנה תמונה שלו, הנה תמונה שלו ככה עם הכיסוי גשם. ועכשיו, עוד לא פתחתי אותו, לא הוצאתי אותו מהקופסה, אז הנה הוא מחוץ לקופסה. יש תיק כזה, כמו שאתם רואים, ואני אבקש מירון, שהוא בן 8, לנסות להרים. וכמו שאתם רואים, התיק לא כבד, אפשר להרים אותו. כמובן, לא משהו שהייתם סוחבים על הגב, קבוע, בטיול, אבל מהאוטו עד לאזור הקמפינג לא בעיה. והנה אנחנו עכשיו פה בדשא. ירון עכשיו פותח אחד משלוש שקיות כאלה, שבהם יש את החלקים של האוהל. כאשר הוא עכשיו פותח את היתדות, והיתדות, חשוב לציין שהם עשויים מפלסטיק. פלסטיק טוב, פלסטיק עבה ונראה רציני, אבל זה פלסטיק. אני אראה לכם איך האצבע שלי נראית עוד מעט. אני אראה לכם איך האצבע שלי נראית יחסית בעובי שלה לעומת הפלסטיק. אתם יכולים לראות שזה יחסית עבה. עכשיו, חוץ מזה שזה עבה, זה גם כמובן שמרכיבים את זה, זה מאוד ארוך, אוקיי? יש לכם שתי מוטות ארוכים שמחברים אותם, והם למעשה אלה שמרימים את האוהל, והם ארוכים. אז השלב הבא, שמה שאנחנו צריכים לעשות, זה לפרוס את האוהל עצמו על הדשא. הנה, יש לי פה שקית עם כמה יתדות. הנה, אנחנו פרסנו כבר מחוץ למצלמה. פרסנו את האוהל על הדשא, והשלב הבא זה לחבר אותו. ירון עכשיו מתחיל, אבל למעשה אי אפשר לחבר כמו שהוא עשה. יש לנו, תכף אני אראה לכם, יש פה קליפס אחד, אבל צריך להעביר, חוץ מהקליפס האחד הזה שיש בכל הצדדים, יש גם שרבול שצריך להעביר את המוטות דרך השרבול, ואנחנו הולכים לעשות את זה. והנה עכשיו כבר עשינו את זה מחוץ למצלמה. כלומר, העברנו את המוטות שחיברנו דרך השרוולים משתי הצדדים, מין צלב כזה שנוצר, ועכשיו אנחנו למעשה צריכים לחבר את היתדות לחור הזה שנמצא כאן על גבי האוהל. ווואלה, הנה עשינו את זה שוב פעם מחוץ למצלמה. כמובן, ירון פה פותח את הדלת ועוד מעט הוא ייכנס, ואתם יכולים לראות שהדלת מאוד גדולה ורחבה. אין באוהל הזה חלונות נוספים, אבל יש בו דלת רחבה וגדולה, שאם פותחים אותה אפשר גם לקשור אותה בטפס הזה. עכשיו אני מראה לכם משהו חשוב. יש פה 1, 2, 3, 4, וברביעי אני צריך להשאיר את השרוול על האמצע של המוט, אוקיי? האמצע של המוט הוא חשוב שתשאירו את זה לא פחות מדי, לא למעלה יותר, לא למטה יותר, אלא באמצע של המוט הרביעי. ואני מדבר איתכם לפני שאתם מרימים את האוהל, כי אחרת זה יותר קשה, יותר מסובך, פחות נוח. אז קחו את זה בחשבון כשאתם, אם זה האוהל שאתם מחליטים לרכוש ולהרכיב. אני נכנס פנימה. בפנים אתם יכולים לראות שיש הרבה מרווח. אני ממוצע קומה, בערך 1.73 מטר, ויש לי מספיק מקום לראש. גם הייתי גבוה יותר, עדיין אין לי מקום לראש, אני קצת הולך באוהל ובכל זאת לא נוגע בתקרה. עוד מה שאני אוהב באוהל הזה זה שיש בו אפשרות, יש בו אפשרות לראות את הנוף, את השמיים. הרשת היא בצבע שחור וזה מקל על הראייה דרכה. פה אתם יכולים לראות את הכיסוי גשם שאני לא מרכיב אותו עכשיו, אבל אפשר לחבר אותו לארבע פינות של האוהל. יש כאלה קליפסים שאני עכשיו מראה לכם, והנה עוד קצת מבט ככה מבחוץ. זה החלק האחורי של האוהל, קודם ראיתי לכם את החלק הקדמי שלו. מאוד אוהב את הרשת, הרבה עברור. ניכנס פנימה, נראה לכם קצת את הרצפה, עוד דברים שיש באוהל. יש לי כאן מקום לתלות מנורות או פנסים אחד, יש גם מקום נוסף, כלומר יש עוד כאלה, מקום שאפשר לתלות
ושש כיסים, כלומר בכל צד של האוהל יש שישה כיסים, ואפשר לשים בהם טאבלטים, טלפונים, מפתחות של האוטו. והנה פה אני מבקש מירון שישמור על המצלמה היציבה כמיטב יכולתו, אין הרבה ניסיון בזה, הוא עושה כמיטב יכולתו, וכדי פשוט שתוכלו לראות אותי ביחס לאוהל, איך נראה בן אדם בוגר שהוא עומד באוהל מבחוץ. כמו שאתם רואים, האוהל מאוד מרווח, ללא ספק אין בעיה של מקום למשפחה. זהו, אני עכשיו הולך, חוזר מהבדיקה הזאת של האוהל, ואתם יכולים לראות שהאוהל נמצא על הגב שלי. אפשר גם להחזיק אותו כמו מזוודה, לא חייבים ככה להחזיק אותו, אלא אפשר להחזיק אותו גם פשוט ביד אחת, אבל אפשר גם ככה. זהו, אני מאוד מרוצה מהאוהל, הזמנתי אותו בחול, עלה לי 220 או 230 דולר, עוד פלוס עוד קצת משלוח, סך הכל בערך יוצא משהו באזור 1200 או 1400 שקל, וזה אוהל מאוד איכותי, טוב, אז אני ממליץ עליו. זהו, תודה לכם על הצפייה, ולהתראות בווידאו הבא.